דניה סיבוס התחילה לפני כשני עשורים בביצוע הליך מחייב של ועדת מיקום מנוף. הוועדת מיקום מנוף למעשה מביאה לפה את כל מחלקות המטה והביצוע, ושם למעשה מבצעים מחשבה ותהליך של בחירת העגורן המתאים על מנת לייצר סביבה בטוחה עם עבודה רציפה והכי נכונה לאתר. כהנחיית מנכ"ל בדניה סיבוס, אנחנו משקיעים את מלוא המשאבים בנושא בטיחות. אם זה בנושא ריתמות, אם זה בנושא וסטים, אם זה בנושא קסדות. הטובות ביותר, הכל עם תקנים, מה שמיועד לעובד, לשמור עליו, שיחזור הביתה בשלום. ביום קליטת העובד מקבל מידע מהמחלקות השונות, מחלקת שכר, מחלקת רכב. בנוסף לכך הוא עובר הדרכת בטיחות, הכוללת צפייה בסרטון בטיחות. הוא מקבל ציוד במיגון אישי, ומפה יוצא לשטח. עובד חדש שמגיע לאתר בדניה סיבוס, בעצם מציג תעודת זהות, מציג הסמכה בעבודה בגובה בתוקף, מציג אם הוא תושב השטחים אישור עבודה בתוקף, חותם על תצהיר בטיחות מול מנהל העבודה, מוזן למחשב, מערכת חכמה אשר מצלמת את הפנים ומזהה אותו על ידי תווי פנים בעתיד בכניסה החכמה. מחלקת ההחזקה, כמו שאר מחלקות החברה דניה סיבוס, הפכה להיות ממוחשבת. כל המסמכים של כל העגורנים, מתזכירים עד תיקון ליקויים, נמצאים במחשב. המנופים עוברים על בסיס קבוע, שיפוצים ושדרוגים. מטרת מחלקת ההחזקה זה לתת שירות, הרכבות, פירוקים, בדיקות יזומות ותיקון תקלות בחברת דניה סיבוס. עובדים חדשים שמגיעים לחברה עוברים אצלנו הדרכה לעבודה בגובה אחת לשנתיים. את ההדרכה עוברים במרכז למידה שהקמנו בחברה. ההדרכה כוללת חלק עיוני וחלק מעשי. בעיוני אנחנו מציגים חומר מצולם מהשטח ומחדדים את כל הנהלים. בחלק המעשי יוצאים לשטח למתקנים שהקמנו במיוחד ומראים להם כיצד נכון לבצע את העבודה. אנחנו נמצאים במרכז הלוגיסטי של חברת דניה סיבוס. יש לנו פה את המחסן כלים, כל הכלי חשמל חוזרים אלינו, עוברים בדיקה, יוצאים רק עם אישור של חשמלאי לאחר בדיקה. כל המכולות מגיעות אלינו בחזרה לאחר סיום האתר, עוברות בדיקה של לוח חשמל, שיפוץ של המכולה, ומפה הן יוצאות לאתר החדש. דניה סיבוס חורטת מזה שנים על דגלה את ערך הבטיחות כתרבות בטיחות וכניהול בטיחות ברמה הגבוהה ביותר. דניה סיבוס משקיעה משאבים אדירים בנושא הבטיחות, אם זה בבית ספר לבטיחות, אם זה בכמות ממוני הבטיחות שהחברה מעסיקה לצורך בקרה וחינוך לבטיחות באתרים, והן בהדרכות בטיחות ואמצעי בטיחות מהגבוהים שקיימות בחברות הביצוע בישראל. חשוב לי כמנהל, להנהלה שלי, לצוות המוביל של החברה ולעובדים שלה, שכל עובד שמגיע בבוקר לעבודה יחזור שלום לביתו, וכל משאב שידרש להשקיע בבטיחות יושקע על ידי החברה ועל ידי ההנהלה שלה. אני מאחל לכולנו בטיחות בעבודה ועבודה פוריה.